בוקר טוב, ממשכן הכנסת בירושלים, שאוחדה לה יחדיו לפני 53 שנים, והיום יצוין ארבו של יום ירושלים, אולי גם היום עצמו, כי יום שישי יום קצר בכל זאת, למרות שהתאריך הוא מחר, כ"ח בחודש אייר. כמה כותרות לבוקר הזה, משרד האוצר דרש מארגון המורים להוסיף 9 ימי לימודים, אף שלא הגיע עמם להסדר. יושב ראש ארגון המורים רן ארז הבהיר למורים שהלימודים יסתיימו כבכל שנה. ארז פנה באיגרת למורים ואמר כי אין כל שינוי, וב-20 ביוני תסתיים השנה. באוצר הסבירו כי אמנם ארגון המורים לא הגיע להסדר עמם כפי שעשו בהסתדרות המורים בסוף מרס, אבל מדובר בהחלטת ממשלה ותקנות שעת חירום המחייבות את המורים להמשיך וללמד. וגם, כוחות הביטחון העיראקיים עצרו בכיר בדאעש שהיה מקורב למנהיג לשעבר אבו בכר אל-בגדדי. בהודעה נמסר שהעצור עבד אל-נאסר קורדאש נחקר במנגנון המודיעין. לפי סוכנות הידיעות העיראקית, קורדאש היה מקורב בעברו למנהיג אל-קאידה בעיראק, אבו מוסא א-זרקאווי, שחוסל ב-2006. הוא היה אחד המועמדים לרשת את אל-בגדדי, שחוסל בתקיפה אמריקנית בסוריה באוקטובר 2019. ושבוע בדיוק אחרי השבעת הממשלה, התייצב ביום ראשון הקרוב בנימין נתניהו לדיון בבית המשפט המחוזי בירושלים. זאת לאחר שצוות השופטים דחה את בקשת פרקליטיו להימנע מהגעה לדיון, בטענה להוצאה כספית מיותרת על אמצעי האבטחה. כן? זה הסיפור. מה שמחבר אותנו אל אורחנו הראשון היום, הפרופסור עודד מודריק, סגן נשיא בדימוס של בית המשפט המחוזי בתל אביב, ולשניות אחדות, חבר בצוות ההגנה של נתניהו. אני מדייק, אגב, פרופסור מודריק? הכל בסדר, פרט לזה שהיום אני באוניברסיטת אריאל, וזה צריך להזכיר. ודאי, ודאי, וצריך להזכיר כי גם אוניברסיטת אריאל נלחמה שנים רבות על רבות לקבל את ההכרה, אז בוודאי. טוב, בוא נדבר על עניינו של משפט נתניהו. תראה, דבר איתי בבקשה במישור הנורמטיבי לפני הגעה לנתניהו, על חשיבות הגעת נאשם לדיון ראשון כגון זה. אני לא בטוח שיש חשיבות כל כך גדולה ברמה הנורמטיבית. החוק מחייב אותו להתייצב, אלא אם כן יש איזו סיבה יוצאת דופן. מה שמבוקש ממנו לעשות זה להשיב לשאלה מאוד פשוטה אם הוא קרא את כתב האישום והבין אותו. אפשר גם שיקריאו לו את כתב האישום, לא יקריאו לו בדיון, לעורכי הדין יוכלו להקריא לו את זה קודם, והוא צריך לומר רק שהוא הבין את זה. מה החשיבות של הדבר הזה? אפשר לחשוב שהוא לא מבין את כתב האישום. יש בזה סמליות, לא רק סמליות, אלא על פי החוק, זו תחילת המשפט. עד לאותו רגע המשפט לא התחיל. ולמועד תחילת המשפט יש חשיבויות שונות ומשונות בהמשך. אף דווקא ברגע הזה. ולכן, אני מבין את בית המשפט, אין פה אולי צורך חיוני, אבל מצד שני השופטים אומרים לעצמם, ככה אני מתאר עצמם, יש לנו דרך לצלוח את המשפט הזה בשן ובעין כמו שצריך, זה רק בתנאי שנלך כמו סרגל, באורח ישר לחלוטין, בלי לסטות ימינה או שמאלה. אם יש סיבה טובה שלא להתייצב, ניתן. כלומר, לדעתי הם חייבים לתת, וזה עוד יתברר בהמשך לאורך המשפט עצמו. אם אין סיבה מיוחדת, למה יהיה דינו שונה או עניינו שונה מכל אדם אחר? למרות שאני ברור לי שכל מיני גורמים, לאו דווקא בית המשפט ואפילו לא הפרקליטות, היו מוצאים את הנוכחות שלו רק כדי שתהיה פה איזו הזדמנות להראות אותו בנחרות או בשפל הרוח שלו. כן, אז באמת השאלה שלי האם זה מה שחשוב, כי זה מה שמביא אותי גם להתקדשות הפומבית של פרקליטי נתניהו עם אנשי הפרקליטות, ואני תוהה האם סגנון כזה הוא סגנון שמכובד, שמקובל, להאשים את הפרקליטות, ואני לא בטוח שהשופטים מואשמו שם, אבל הפרקליטות, ברצון להיות כחלק מקמפיין תקשורתי, אלה דברים שהם מקובלים? זו שאלה נפרדת אם זה ראוי לעשות את זה ואם זה מקובל. Okay. אני עוקב במשך שנים אחרי ההתנהלות של סנגורים פליליים במשפטים פליליים, ומנסה לחשוב על התקופה הלא ארוכה כל כך שאני הייתי סנגור צבאי ראשי, ואני חושב ההתנהלות היום היא הרבה
עניין של יחסי ציבור, של פנים כלפי הציבור, ולאו דווקא כלפי בית המשפט או כלפי הפרקליטות. אם אתה שואל אותי מבחינת התפיסה שלי זה ראוי לעשות ככה, אני לא חושב. אבל יכול להיות שעורכי הדין או שהנאשם והסובבים אותו חושבים שזה יעיל. אני חושב שמבחינת התהליך המשפטי עצמו אין לזה שום משמעות. זה לא ירתיע את הפרקליטות וזה לא יכוון את בית המשפט לשום כיוון, כך דעתי, אבל... כן. נגיד ענייני יום ראשון פחות או יותר ברורים כבר לנגד עינינו, מה צפוי אחרי? מה אמור לקרות? יקבע דיון, רצף דיונים, מהלך דיונים? איך זה אמור לעבוד מכאן ואילך? אני חושב שזה באמת החלק החשוב יותר של יום ראשון. ביום ראשון יקבע המתווה של ניהול המשפט הזה. קודם, בראשונה יש פסק זמן להערכתי לא קצר בכלל, שבו ההגנה מתכוננת למשפט. וכבר שמעתי שאומרים, מה זאת אומרת להתכונן? הרי קיבלתם את ליבת חומר הראיות לקראת השימוע ועוד ועוד. והתשובה היא לא, לא דומה המצב של ליבת חומר הראיות להתכוננות למשפט, וזה ייקח די הרבה זמן. כמה שבית המשפט יאשר, לפי הניסיון, זה חודשים, חודשים אפילו ארוכים. אחר כך תהיה השאלה, ויכול להיות שיקבעו אותה כבר כעת, מה תהיה המתכונת של ניהול המשפט עצמו, כמה ימים בשבוע, כמה שעות בכל יום. ואולי גם יידרשו לשאלה האם באיזה תנאים אפשר יהיה לשחרר את ראש הממשלה מהתייצבות לדיונים. כן, אז בעצם אני מבין אותך נכון, ייתכן שאנחנו הולכים, אני סתם זורק מספר, לארבעה עד שישה חודשים של פסק זמן להכנה, כך מקובל? כך יכול לקרות? לא הייתי נופל מהכיסא אם זה היה, זה הייתה מגרת בטח ארבעה, ואפילו שישה. אפילו גם אם בית המשפט עכשיו לא יקבע שישה חודשים, אבל כשיחלפו ארבעת החודשים שנניח הוא יקבע והסנגוריה תגיד חסר לנו עוד פרק זמן כזה או אחר, יכול להיות שיתנו לה את התוספת הזו. רק כדי להבין, למה לא התכוננו עד עכשיו? כי כאילו אתה מתחיל להתכונן אחרי שהוקרא כתב האישום? זאת אומרת, למה בעצם זה עובד ככה ברמה הטכנית ביותר, אני שואל? למה מאפשרים את הזמן הזה אחרי הדיון הראשון ולא... קודם כל, אינני יודע אם עורכי דין שהיו עד היום הם אלה נזכרו לצורך ניהול המשפט. אתה באמת צודק, אכן התחלפו, כן. יכול להיות שיש חדשים. שנית, זה דבר אחד, כשאתה רואה את כתב האישום, אתה שומע מי הם העדים שאמורים להתייצב ראשונה ואחרונה, וצריך להכין את זה. זה עבודת נמלים, ההכנה הזו. אני חושב שלא מעריכים מספיק את ה... קושי עצום להתכונן, תחשוב על זה שהפרקליטות רובצת על העניין הזה שנים על גבי שנים, ופתאום כשנפתח המשפט מצפים מהסנגורים, שבדרך כלל הסגל שלהם הוא גם יותר מצומצם, שיהיו מוכנים בבת אחת. פרופסור מודריק, לפני סיום ועדת היתרים תדון היום בבקשתו של נתניהו למימון משפטו, ואני תוהה האם לדעתך... ראוי שיאושר מימון, והאם זה לא איזשהו תקדים לעתיד, תקדים מסוכן אולי? תראה, אני רוצה לא בדיוק לענות, מפני שבקטע הזה עוד הייתי, כפי שאמרת, לשניות יועץ לצוות ההגנה, ואפילו נטלתי חלק מזרי בהקשר של הדבר הזה אז. בזמנו אני נתתי חוות דעת לצוות ההגנה, שלפי דעתי, יש מקום, ואני נכנסתי רק אחרי, יש מקום לאשר, כפוף לשאלה פרסונלית שאני לא בקיא בה, של מי הוא התורם, האם זה הבן דוד, האם זה אדון פטריץ' או אחרים, אינני יודע. כן, פארטריץ'. לגבי אדם ספציפי, פארטריץ'. לגבי אדם ספציפי יש איתו בעיה, אבל מבחינה עקרונית, אני מוכרח להודות שאני לא לגמרי הבנתי את הוועדה הקודמת. אני לא מבין איך הגיעו. והתחושה שלי הייתה לפחות שגם היועץ המשפטי לממשלה חשב אז אחרת.
וברמה מסוימת גם בית המשפט העליון שבאו אליו, שהנחה בעצם לקיים דיון חוזר, אבל התנה את זה באיזה תנאים מסוימים. אני לא יכול להיכנס לפרטים, אבל ברמה העקרונית אני חושב שאם התורם הוא ראוי, אני לא רואה סיבה למה, ואם אפשר לעשות הסדר שימנע ניגוד עניינים, הסדר יעיל של מניעת ניגוד עניינים, אני לא רואה למה לא יאשרו. אני רק רוצה להסביר לצופים שלנו, לכל אדם... נושא העושר בעין של הנאשם, לדעתי, לא שייך לעניין. אני רוצה רק לומר לצופנו, נגיד חלילה, לי או לך, פרופסור מודריק, אם ניקלה לצרה שכזו, מותר שמי שממן אותנו, כי איננו ראש ממשלה, וראש הממשלה, כדי להיעזר, צריך את האישור. זאת אומרת, זה לא, אבל פשוט לנו לא יתורם כנראה. זה כנראה החיסרון. אתה יודע מה? אני יותר נוטה לחשוב שלא אתה ולא אני נצטרך. טוב, כן, מה שנקרא לוואי אמן. תודה רבה. פרופסור עודד מודריק, סגן נשיא בדימוס של בית המשפט המחוזי בתל אביב, ואוניברסיטת אריאל. תודה. תודה רבה, תודה. טוב, אתם יודעים מה זה Norse Clove? Norse Clove, זה בגוגל טרנסלייט, אני לא יודע אם במציאות, אבל זה תרגום לחוק הנורווגי. כך השתמשו ביש עתיד תלם. אז בואו נלמד על החוק הנורווגי שפשוט מציף אותנו כבר כמה שנים, והפעם גם רצו שהוא ידלג על הגבהות, מה שהיה במצעד הדגלים. טוב, אז מה החוק הנורווגי? מה המתרונותיו? השרים יכולים להשקיע את כל זמן ומרצם בעבודת משרדם ולא בעבודת חקיקה בכנסת. הם נאלצים בדרך כלל לתמרן בתפקידם בממשלה לתפקידם בכנסת. החוק הנורווגי מחזק את יכולות הבקרה והפיקוח של הכנסת על תפקוד הממשלה, משום שהוא מבטל את ניגוד העניינים המתקיים בין בקרה לממשלה ובין החברות בה. כלומר, אם אתה שר, אתה חבר כנסת, אתה בניגוד עניינים. החוק משפר את עבודתן של ועדות הכנסת, הועיל והיום שרים וסגני שרים אינם חברים בוועדות, ורק 2/3 מחברי הכנסת נושאים בנטל הנוכחות והעבודה בוועדות. אבל יש גם חסרונות. בואו נראה. עלול לפגוע במסורת פוליטית ארוכת שנים המאופיינת בחפיפה ובמגעים ישירים בין הרשות המחוקקת לרשות המבצעת. עלול ליצור מצב של דלת מסתובבת בין הממשלה לכנסת ולהביא לתחלופה אינטנסיבית של חברי כנסת, דבר שעלול לערער את יציבותה של הקואליציה. בסוף הרי הכל אישי, אתם מכירים את זה. ותהודה שלילית בדעת הקהל ואמון הציבור בכנסת, על פי הערכה, החוק יעלה כ-75 מיליוני שקלים בשלוש שנים, מה שיתפס כניסיון להרחיב את מאגר המשרות על חשבון משלם המיסים. טוב, עכשיו אנחנו רוצים לשוחח איתך, יובל קרני, ידיעות אחרונות, ויינט, וכמובן אצלנו. יובל, מדוע החוק הזה הורד מסדר היום? האם מחלוף מיקי זוהר חש כאילו בני גנץ הוא אופוזיציה ולא קואליציה? אהלן, בוקר טוב לכם. תראו, מדובר בחוק שהוא חלק מההסכם הקואליציוני, זאת אומרת, זה לא משהו שככה נשלף ברגע האחרון. דיברו על זה, על חוק נורווגי מדלג, שאגב, חוק נורווגי מדלג, שזו הצעה של כחול לבן, צריך לומר ביושר, זה חוק שערויתי, כי אתה יודע, הוא מדלג על אנשים שנבחרו כדין לרשימה לכנסת, ופתאום לא בא למישהו שמועמד מסוים לא ייכנס, אז הוא אומר, יאללה, בוא נדלג עליו. אתה יודע, זה כמו שיגידו, מישהו מסוים נבחר לכנסת ולא בא לנו עליו, אז יאללה, בוא נעביר איזשהו חוק. כמובן שהחוק הזה הוא לא חוקתי, וככל אבל הבינו את זה, אם כי באיחור גדול מדי, רב מדי, זה ירד מסדר היום, אתה יודע, כל העיתותים והסימנים היו, המשפטים היו כאלה שהחוק הזה כמובן לא יעבור לבחן של שום משוכה משפטית כלשהי, ולכן זה בסוף ירד מסדר היום. הסיפור הוא כמובן ברור, בגלל הפילוג והפירוק של כחול לבן, בני גנץ, שחייב, צריך להבין, הוא חייב חברי כנסת חדשים, כמעט כל הסיעה שלו הם שרים, זה דבר חסר תקדים. נכון, אין לו פעולה. כן, נשארו חברי כנסת שיכולו בעצם לחיים גם בוועדות, גם בחברי הכנסת. אגב, זה אולי בעצם מסביר את היתרון המסוים שיש בחוק הנורווגי, שהוא באמת עושה איזשהו סוג של הפרדת רשויות בין המבצעת לבין המחוקקת, ולכן עניינית באמת במקרה הזה היה צריך חוק נורווגי. כמובן לא מדלג, ובסוף הם כמובן הסכימו. רק מה שקרה אתמול, שזה בעצם מלמד אותנו על הבאות, על הממשלה הזאת, על הקואליציה הזאת,
שעל כל דבר קטן כנראה, כל מוקש קטן, כל חיכוך יגרום להרבה מאוד בעיות בתוך הקואליציה הזאת. החוק הזה באמת היה אמור לעלות אתמול בכנסת ולהגיע להצבעה, אבל מה שקרה זה שני דברים. אחד, בליכוד לא אהבו את הרעיון של בני גנץ בתוכנית עובדה של אילנה דיין לפני יומיים, ולכן הם החליטו סוג של עונש כזה, אתה יודע, הם הפכו להיות גם סוג של טנזורים. ואם הם לא עבור רעיון מסוים, הם אמרו, טוב, אז יאללה, אז בואו נעניש את כחול לבן. אני חושב שהם בעיקר תעשו על, על החלק שבו בני גנץ מדבר על המעון, המעון הרשמי של ממם ראש הממשלה או ראש הממשלה החליפי. הוא הפיל את זה על הליכוד, הליכוד אמרו שזה לא הם, הם לא אהבו את זה, וכמובן גם ההחלטה, שההחלטה הראשונה שקיבל שר המשפטים ניסן כהן, שלא למנות פרקליט מדינה, והמשתמע מכך שבעצם מי שיכהן כפרקליט מדינה, בפועל זה היועץ המשפטי לממשלה. כן, ובהקשר הזה אגב, אתה מפרסם אחר רעיון שזוכה לקדימון בידיעות אחרונות עם יושב ראש הכנסת יריב לוין, שאומר שצריך לשים גבולות ברורים למערכת המשפט, ואני שואל את עצמי, איך הוא ישים את הגבולות הברורים? הרי בסופו של דבר, שר המשפטים הוא ניסנקורן שהבטיח חומת מגן למערכת המשפט. נכון, אז תראה, מי שלא רצה את יריב לוין כשר משפטים, לקבל אותו כיושב ראש הכנסת, וצריך להבין, גם ליושב ראש הכנסת, יש כלים להתמודד עם, עם מערכת המשפט. הרי הוא עומד בראש הרשות המחוקקת. ולכאורה, יש לו כלים להתמודד מול ראש הרשות השופטת, לא כמו שר משפטים, אבל בוודאי כיושב ראש כנסת. והוא אמר בצורה, בעלן דבר מאוד מדהים, הוא אמר דבר מדהים ומעניין, הוא אומר, מה שקרה אצל יולי אדלשטיין לא יחזור על עצמו, מה שהיה הוא לא שיהיה. עכשיו, להגיד לך בדיוק איך זה יתבצע ומה הכלים הפרלמנטריים שיש לו, האם ישלח את גדודי משמר הכנסת כדי ללחם מול גדודי משמר בתי המשפט, אני לא מעריך שזו הכוונה, אבל, אבל הוא בהחלט אומר שמצב כזה לא יקרה. עכשיו, עוד פעם, זה, אתה יודע, זה מסוג ההתנגשות, מסוג ההתנגשות המוכרת והידועה שיש, שאנחנו מכירים, של, של הכנסת, של, בעיקר של אנשי ליכוד וימין מול מערכת המשפט. איך הם יעשו את זה, איך יריב לוין יעשה את זה, אני לא יודע, אבל צריך גם לומר, כן, שיושב ראש כנסת, שרק ביום ראשון מונה לתפקידו, וכבר בריאיון הראשון שלו, בשבוע הראשון שלו, אומר את הדברים האלה בצורה כל כך בוטה וחריפה, אז זה צריך, אני מניח שאפשר לראות מכאן לאן זה מוביל אותנו, לגבי בכלל תפקודו וכוונת והצהרות שלו, לגבי ההמשך של יושב ראש הכנסת יריב לוין. יש לנו עוד הרבה דברים מעניינים, אני מציע לכם, אתם ראיתם רק את הפרומו, אני מבטיח שמחר יהיו דברים מעניינים, ונוספים כאן, מן הסתם, אתה לא נותן, לא עושה ספוילר לכל הרעיון בפרומו. יובל, תודה רבה. להתראות. להתראות. יובל קרני, ידיעות אחרונות וויינט. כן. איתן דנגוט, שלום, אלוף במילואים, לשעבר מתאם פעולות הממשלה בשטחים. בוקר טוב, עידן. בוקר נהדר. תראה, אני לא הבנתי מה הקץ את אבו מאזן, שעוד בטרם סופח סנטימטר מאדמת יהודה ושומרון, הוא כבר מנתק את היחסים, שהרי מלמדים אותנו כל העת שדווקא הוא זה להפסיד אם היחסים הביטחוניים לפחות ייגמרו. אכן, בוא נתחיל מהסוף. מחיר ההפסד שלו גבוה, אבל גם מחיר ההפסד שלו גבוה מאוד במצב המדיני של הרשות הפלסטינית והסוגיה הפלסטינית בראייה אזורית ועולמית. בעידן הקורונה היא לא על סדר היום. ישראל הולכת על פי הצהרות לכוונת החלת ריבונות, וארצות הברית כמובן נתק מוחלט, והוא מנסה להעלות את הנושא על סדר היום בפעולה מקדימה של מעין צלצול השכמה, כדי ליצור איזשהו חיבור הרבה יותר מעשי לצעדים מעשיים שהוא מצפה לקבל מירדן, ממדינות ערב שמתנערות ומתנתקות ממנו בתקופה האחרונה, ומכוון כמובן לאפשרות לקבל את אותה תמיכה מסורתית מאירופה. פניו נשואות גם מדינית לעצר את האום בספטמבר כדי להגיע לפה הישג. זה בתחום המדיני שלו, אין לו ברירה. עד היום כל הפתיחה של חיידה, שלעיתים הוא אמר תחזיקו אותי, עכשיו הוא אומר אני אחזיק אתכם, ניעור שלי גם יגרום לכם לתזוזה עם אותם איומים. זה במישור הזה. אבל עידן, בוא נתקדם ונחשוב מה הסיכון.
הסיכון שנוצר בדברים שלו הוא חיבור שיכול להגיע למצב שלו בשטח. האוכלוסייה ביהודה ושומרון צוברת מדי יום אחוזי אבטלה שהולכים ומתרבים בצורה משותפת, בדומה למצב כאן בעקבות הקורונה. כ-300 אלף איש נוספו שם למעגל האבטלה. הוא מתקרב לסיום תקופת הרמדאן, החג יכול לצעד אל פיטר. מחר מחרתיים יגיע החג, ונכנסים כבר לעידן שאחרי רמדאן, שהוא מסורתית, עידן של תמיד יש בו איזושהי התקדשות בהקשר הזירה המדינית. ולכן הוא עושה צעדי מנע עם הזרה. האם זה יותר רציני? הפעם אני חושב שניתן להתייחס לזה, וצריך להתייחס לזה יותר בכובד ראש, לא בהקשר להחלטה האם להכיל ריבונות על ביקת הירדן. ההחלטה עצמה, לדעתי, יש לה די, או מצב כזה שישראל אמורה וצריכה לאחוז בבקעת הירדן בהקשר ביטחוני ועתידה, העתידי פה, בכל הסדר שיהיה, הוא חיוני, הוא נחוץ, כל ממשלות ישראל לדורותיהן דרשו את זה. השאלה היא רק עיתוי לדבר הזה, ואבו מאזן הניף את הדגל קודם, הוא עשה את זה מבחינתו, אני חושב, בצורה כן. נכונה בעיתוי שלו. אז זהו, שבקעת הירדן היא באמת בקונצנזוס, ויכול להיות שאפשר גם להגיע עם המלך אולי לאיזשהו סידור, אבל סיפוח יהודה ושומרון בכללותו הוא דבר שעלול לעורר כאן מהומה במקרה הטוב, שלא לומר יותר מזה. איך אתה רואה את הסיכון שבהחלת ריבונות כזאת? בואי, זה, אני אתן לך שתי הערות, חלקם באלף, חלקם בעין לנושא הזה. היא בקונצנזוס, אבל עיתוי ולגבי איך עושים את זה, אני חושב שפה יש מחלוקות. והמחלוקות אומרות, האם להגיע לזה בהסכמה, דבר שאני באופן אישי אומר לך, לא תהיה הסכמה, זה כמו שתגיד לי, תביא לי את המנהיג הפלסטיני, שבכל הסתר שהוא איתם יוותר, וימחק מסדר היום לעולמי עד את זכות השיבה. אני לא רואה כזה באופק מבחינה הזאת. ולכן לעתים יש גם פעולות שאתה צריך לעשות שהן במידה מסוימת גם מקילות על תנאי הכניסה. אנחנו יודעים בדיוק איזה נקודות הכשילו בעבר את כל הניסיונות למסעים ומתנים. החלק השני נותן בהקשר של סיכונים. כל החלטה שמתקבלת, ופה מוטלת על כתפי הממשלה החדשה שתקום, בהליך סדור, לגבש אסטרטגיה שלה, ולגבש הערכת סיכונים סדורה, לגבי עיתויים לדברים הללו. אני יכול לומר לך שכרגע, בעיתוי הזה, סוגיית ההבטחה והבעיה הכלכלית מעצימה את האפשרות, ואני אומר, אני לא אומר את הדבר הזה, אני לא זוכר את עצמי אומר את זה בחודשים האחרונים, את העובדה שיכולה להיות כאן עלייה בברומטר הטרור, אני לא מדבר כרגע על אינטיפאדה, המושג הזה לדעתי גם צריך לצאת להתאים אותו לדברים חדשים, אבל הצטרפות של יותר אנשים מקרב האוכלוסייה למעגל האלימות והטרור בפוטנציה, ולכן פה אתה צריך לעשות תמיד את האיזונים האלה ולקבל את ההחלטה תחת סיכונים מחושבים אותם אתה עושה, ראינו אותם בסוגיית שגרירות אמריקאית, ואחרים. הבטיחו לנו שזה יעשה באחריות, וכך נקווה. אלוף במילואים איתן דנגוט, תודה רבה. תודה ויום טוב, עידן. יום טוב. שימו לב לעניין הזה, מלחמת הסייבר בין איראן לישראל, או בין ישראל לאיראן, עלתה על סדר היום, הם ניסו לתקוף לנו מתקן מים בשרון, אנחנו כנראה עשינו נזק הרבה יותר גדול בצד השני, ובהקשר הזה אני רוצה לשוחח איתך שירית פלמון, מנהלת סקרי סיכונים ב... סייקלוק, כך צריך לומר, סייקלוק? חברה עוסקת בסייבר ומערכות תשתיות, שלום. תני לי רגע לעשות איזה צעד כזה של ריקודי עם כדי לראות אותך טוב יותר. אז תראי, נדמה לי שהשאלה הראשונה היא, אם תוכלי להגדיר לנו, כי אנחנו שומעים על מלחמת הסייבר הזאת אחת לכמה זמן, אבל היא כנראה מתנהלת יום-יום. אני לא יודעת להגיד שהיא מתנהלת יום-יום, מה שבעצם דיווחו בשבועות האחרונים, זה על, קודם כל זה התחיל באפריל, והיו ידיעות על זה שהיו תקיפות נגד מתקני מים בישראל, ובאמת אחרי כמה ימים יחסו את זה לאיראן. אגב, כל הנושא של לייחס ולדעת מי עשה את זה, זה לא טריוויאלי, זה לא ברור מאליו.
ואז מה שקרה, באמת ראינו דיווח בוושינגטון פוסט, בעיתונות הזרה, לא אצלנו, על זה שהושבת נמל ימי גדול, אולי הגדול והחשוב באיראן. בהתחלה דיברו על תקלה טכנית, ובעצם רק מאוחר יותר הבינו שדיברו על כך שזה פעולת סייבר, ויחסו את זה לישראל, שוב התקשורת האמריקאית. מה שהיה שם זה בעצם נמל גדול שלם, חדשני, ממוחשב, שהפסיק לעבוד. כלי שיט חיכו קילומטרים בתור בים, היו תמונות לוויין של העניין הזה, מסעיות חיכו בחוץ, וכל האופרציה הזאת נעצרה, הכל בגלל איזושהי פעולה, איזשהו וירוס, שפשוט הצליח לחדור לתוך מערכות פנימיות ולפגוע באופרציה. כן. ואז בעצם קישרו בין הדברים. מה שאני רוצה שתמחישי לי, כי אני מניח שהיכולות הישראליות, היכולות שלנו, הן באמת מעבר לכל דמיון, אבל מה לגבי האיראני? מה זו פגיעה בתשתית מים? מה הנזק שיכול להיגרם לנו, האזרחים, מפגיעה למשל כגון מה שראינו? כן, זה צריך להדיג אותנו. אנחנו בעצם מדברים על פגיעה בבקרים תעשייתיים. בקרים תעשייתיים בעצם זה סוג של תקנים שמחברים בין העולם הפיזי לעולם המחשבים. אנחנו מכירים שאפשר לתכנת מחשבים, אנחנו מכירים שאפשר לתכנת אפילו פלאפונים, אבל אנחנו לא כל כך מודעים לעניין הזה שיש התקנים שבעצם מאפשרים שליטה על דברים פיזיים, לפתוח שסתומים, להזרים מים, לשנות תוצאות בתרמוסטטים, לשנות תוצאות במדי לחץ. זה בעצם יחידות קצה פיזיות ממש, דברים שפעם, או שאתה יכול ללחוץ עליהם כפתור פיזית, אם טכנאי מגיע ומשנה או רוצה להפעיל איזושהי פעולה, והיום אתה יכול לעשות את זה מרחוק, וזה נוגע בכל תחומי החיים שלנו. אם דיברנו על מים, אז אפשר להפסיק או להתחיל שאיבה של מים ולהזרים ביוב איפה שכן צריך ולא צריך, ולפגוע באספקה של חשמל, רמזורים, נסיעה של רכבות. ואז לגרום לתאונות ולנזקים בריאותיים, אם בן אדם נכנס לו ביוב לתוך המים ודברים כאלה, זה נראה כמו מעשה קונדס, אבל זה יכול להביא לאסון. זה בהחלט יכול להביא לאסון, והיו גם מקרים שזה גרם לתוצאות מאוד מאוד קשות. טוב, שירית... כן, שירית פלמון, מנהלת סקרי סיכונים בסייקלוק. עוד נדבר אני בטוח, כי יש עוד הרבה. לא הספקנו הכל, אבל ככה זה. תודה רבה. יום טוב. עכשיו להיום לפני. שימו לב, אנחנו מסיימים כאן את סדרת הספשיילים, אפרופו מהפך 77. למה יש כאן שני תאריכים? פשוט, מכיוון שה-21 נפל ב-77 על יום שבת, וזהו עיתון סוף השבוע של דבר, 2021. אז זה היום לפני של היום. בואו נראה מה היו הכותרות כבר. מדינת ישראל קמה אחרי המהפך, עברו כמה ימים, 3-4-5 ימים, בואו נראה מה נכתב אז בעיתון. ארצות הברית שוקלת חזרה להסדרי ביניים כדי לעקוף את שאלת יהודה ושומרון. מקווים שבגין ימתן את התבטאויותיו אחרי שיקבל את האחריות. נחום ברנע מדווח מוושינגטון. כדי ממשל אמריקנים דנים בהתאמת המדיניות האמריקאית במזרח התיכון למציאות הפוליטית החדשה בישראל, ובודקים אפשרות לנסיגה אמריקאית מהעמדות שלהם כרגע, כדי לאפשר איזושהי התאמה למציאות. ובשיחה עם דבר, בגין דוחה את תביעת דש לקיים בחירות תוך שנתיים. ייפגש היום עם פרס כדי להסדיר את העברת השלטון, ויבקש לתאם איתו החלטות בתקופת מעבר. לקראת פתיחת המסע ומתן הקואליציוני, בין הליכוד לבין דש הצפוי בקרוב, על הצטרפות דש לממשלה, הליכוד הודיע, באמצעות המנהיג מנחם בגין, לא נקבל את תביעת דש לקיים בחירות חדשות בתוך שנתיים. כזכור, זה תנאי של דש להצטרף לממשלה. דש הייתה אז מפלגת מרכז, שהביאה עשרות מנדטים, והייתה גורם משמעותי. והנה, אפרופו הדרישה של דש, מה חשב לעצמו פרס? פרס במרכז מפלגת העבודה לא נלך לממשלה בראשות הליכוד, צופה בחירות בתוך שנתיים בשיטה חדשה, כמו הדרישה של דש. הוא חשב שאי אפשר להקים בלי דש עם הדרישות שלה. אז הנה, שר הביטחון שמעון פרס הודיע אתמול במליאת מרכז מפלגת העבודה, כי אין בדעת המפלגה והמערך להשתתף בממשלה שהליכוד יעמוד בראשה, בגלל ההבדל הבסיסי.
אנו תנועת העבודה, והם ימין. הם נמנעו מלקרוא לעצמם שמאל. פרס אמר דברים אלה בנאומו על תוצאות הבחירות ועל סיכום תבוסת המערך, והן התקבלו בתשועות. כן, כך זה היה אז. זהו זה. כאן אנחנו מסיימים את השבוע הזה של ציוצי בוקר ובוקר טוב כנסת. נהיה כאן גם ביום ראשון. שיהיה לכם סוף שבוע נעים, שבת שלום.